שבה הסתובב בשבוע שעבר הרב גבאי, צילם והתפלל. دانیال بهشت پوشیده که ایزد پیامبران اولو العزم ما هستن و همه ایشون را دارن وقتی دارن حضرت علی علیه السلام. יהודי עטור תפילין ומוסלמי מתפללים יחד לאותו נביא. סרט ויזניץ. נראה שאתה מרגיש פה בבית. זה האוהל הראשון שעשו בהר הזיתים. הרב ישראל גבאי חזר לירושלים לפני כמה ימים מאיראן. זה לא היה מסע פתאומי לשם עם הדרכון הצרפתי שלו, אלא מפעל חיים שנפרס על פני העולם כולו, להצלת קברי יהודים. הזוהר אומר שהחיים, אנחנו חיים בזכות הצדיקים שכבר מתו, שמתפלל. התפלל. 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 התפלל.